minute, va. Tiens la maison. Oui. תחזיק דוד, תחזיק דוד.
זה לא נשרף לגמרי, זה לא נשרף לגמרי, שנייה. עד הסוף. בסוף, מתלקח מהחוק את הלילה. תשאר לי יותר מאוחר, בסדר? תשאר לי עוד מעט, אני קצת לחוץ עכשיו. בסדר, בלי נדר. תפסיק שמה. זה אל תיכנס, נו. תן לי אישה קטן אחד. תן את זה למישהו עם יר מולכה. תגיד לו שיפתח, שיפתח. הוא יודע טוב, תן לו, סמוך עליו. תפסיק, יופי. כואב לו עושה. אני יודע, אני... תגיד לו שישב, שלא יעמוד. בובי, יש לך עוד? זהו, נגמר? פיניש. פיניש עבודה. תשב, שב. תשב יותר, תשב, תשב, תתופף. אתה טוב. לא, שירו את הפנים גם. הוא יש את הדגל, את הדגל. צמוד לזה. אה, יש לך חזקה עכשיו. חבק קצת מאש, שלא יהיה חזק, שיתקרבו. לא,